vous aimez les endroits atypiques, j'en ai trouvé un pour vous aujourd'hui, c'est le port de Tel Aviv. Ici, on l'appelle le Namal. C'est un port désaffecté qui a été construit dans les années 30 et qui aujourd'hui a été complètement transformé en un lieu de loisirs. Et aujourd'hui, on peut y trouver des restaurants, des cafés, des boîtes de nuit et surtout un lieu événementiel exceptionnel. Aujourd'hui, je vous emmène dans un lieu où tout est possible. Ça s'appelle Hangar 11 et c'est au port de Tel Aviv. Quand industriel rime avec événementiel, ça donne des projections murales époustouflantes, des féeries de lumière, un espace gigantesque au cœur de la ville. Avec ses 3000 m², Hangar 11 s'impose comme le lieu incontournable des idées débordantes. Faites vos fêtes, à rapporter pour vous les images d'un des plus beaux mariages organisés dans cette enceinte. Enat, comment vas-tu ? Bessalam, comment vas-tu ? Kol beseder, toda rabba. J'aurais aimé que tu nous exposes un peu plus les avantages d'Hangar 11 par rapport à sa situation géographique. קודם כל, בואו נתחיל מזה שאנחנו נמצאים בנמל תל אביב. המיקום הוא מיקום אידיאלי. לא צריך GPS כדי להגיע לכאן. המקום זה מרכז ישראל, מרכז תל אביב. המיקום הוא מאוד נוח. א', כי אנחנו קרובים מאוד לאזור בתי המלון. ב', זה ממש מרכז תל אביב. יש כאן חניון בשפע, אנחנו נמצאים ליד הים. Nous sommes avec Avi Cohen, qui est le directeur de l'endroit. Il va nous parler un petit peu de cet endroit magique qui s'appelle Hangar 11. למעשה יש לנו פה דברים שזה לספר הסין של גינס. חלק מהם זה המקרנים שיש לנו פה. יש לנו פה מקרנים, 16 מקרנים מסונכרנים, שלמעשה הם יוצרים תמונה אחת, שזה 150 מטר על גובה של 8 מטר, תאר לעצמך, זה 150 מטר סרט מסביב. התאורה שלנו פה היא מאוד מיוחדת, יש לנו פה כמות תאורה שאין באף מקום אחר. יש תאורה שמופעלת, תאורה חכמה, שמופעלת לשולחנות, תאורת אווירה. Enat, est-ce que tu peux nous dire en deux mots ce qui a été organisé pour ce soir, pour cette soirée? היום נערכת כאן חתונה עם כמות של 400 איש, כאשר את הקבלת פנים אנחנו עורכים באזור הזה, אזור שעוצב על ידי אחד מהמעצבים שאיתם אנחנו עובדים. כמובן שיש המון סגנונות של עיצוב, הכל זה לפי טעמם של הזוג. Quelles sont les possibilités qu'offre Hangar 11 concernant la חופה? היום הזוג בחר למקם את החופה כאן, אפשר למקם את החופה באזור קבלת הפנים, בחוץ, בחוץ. איפה שהיינו קודם, אפשר למקם אותה במרכז האולם. אני רואה כשאני נכנס להנגר 11, שזה מקום בו הכל אפשרי. האם זה נכון? המקום אצלנו הוא משנה תדמית מאירוע לאירוע, מיום ליום. הוא בנוי בזכות הטכנולוגיה גם שיש לנו פה, הוא בנוי לשנות את הצורה שלו. לחיצת כפתור, אנחנו משנים את התאורה. אסיון פרלד את הריף. בסביבות, אם אנחנו מדברים על קבוצה של 350-400 איש, זה יכול לנוע בסביבות ה-350-360 שקל לאדם, שזה כולל למעשה קייטרינג, בר ברמה גבוהה וכו'. ועיצוב. מסוגנן מאוד. והתמונות, התמונות על הקירות? מאוד יפה. זה פשוט מדהים, הכל מה זה מדהים, יפה וזה מדליק. על העיצוב הערב. אני חושבת שהערב הזה מהמם. כאלה, באמת, אין דברים כאלה. הכי יפה שראיתי ובטח אני אראה בחיי, וזה מדהים, אין מה להגיד. מה מוצא חן בעיניך יותר מדי, יותר מ... הבנות המרקדות על האלה. הנברשות. אבי, est-ce que tu as un message à faire passer à nos amis francophones qui nous regardent sur Faites vos fêtes? עושים אצלי פה המון אירועים הצרפתיים, והאירועים של צרפתים שהיו לנו, היו לנו אירועים מקסימים, מהממים. אני ממש בידיים פתוחות מזמין אתכם, תבואו לפה כמה שיותר, תפגשו איתי, ואני מבטיח שאני אעשה לכם את האירוע הכי יפה שיכול להיות, אירוע שלא ישכח. בבקשה. תודה רבה לך. בבקשה. כל טוב.